שמי אמיר להב, אני מנהל הביטוח הרפואי של צוות. שלום אמיר, שמי רינה, ובאתי לשאול אותך כמה שאלות בנוגע לביטוח הרפואי שלנו. ברצון, אני אשמח לענות על כל שאלה. כשהודיעו לנו שהביטוח התייקר, אז גם שמנו לב שיש איזה שהם שינויים, אם אתה יכול להסביר מה השינויים שחלו בביטוח. עשינו מספר שינויים, וקודם כל הכנסנו את הנושא של השתתפות עצמית בניתוח. וזאת במטרה אחת, לדחוף את האנשים להשתמש בכל זאת בביטוח של קופת החולים. כי מי שיפעיל את הביטוח של הקופה, לא ישלם את ההשתתפות העצמית הזאת. שינויים נוספים שעשינו ממש מינורים וקטנים, כי התאמנו את השער, מה שהופיע בדולרים, לשקלים, כי זה חייב אותנו המפקח על הביטוח לעשות את זה. ביטלנו פרק של החזרת כספים למי שהיה מושפז מחמת מחלה. יש בצוות ועדת בריאות שיושבת על המדוכה ובדקת כל הזמן את הפוליסה הזאת. אנחנו בדברים העיקריים, כמו סיעוד שהזכר, כמו נושא השתלות, הדברים הכבדים אנחנו לא נוגעים בהם, לעולם לא ניגע בהם, והפוליסה הזאת תמשיך, אין פה חוכמות. אז כאן רציתי באמת לשאול, איך אנחנו, החברים, יכולים להפיק את מרב התועלת גם מהביטוח המושלם של קופת החולים, והביטוח שאנחנו עושים דרך הפניקס. אז יש לי דוגמה מאוד מוחשית. לדוגמה, בן אדם צריך ללכת לצנתור. עכשיו הוא רוצה לבחור את הרופא שיעשה לו את הצנתור, הוא יכול לפנות, קודם כל לקופת החולים. במסגרת הביטוח המשלים מגיע לו הדבר הזה לעשות. אם הרופא הזה הוא רופא של הקופה באמת, הקופה מוציאה התחייבות מלאה, והבן אדם עושה את באותו מקום שרוצה בעשות. עכשיו, מה יקרה? הוא בא לביטוח, אומר, תראו, אני לא הפעלתי אתכם, הכל שולם על ידי קופת חולים, יבוא הביטוח ויגיד לו, אין שום בעיה, יופי, חסכת, בוא תשתתף ברווח שאנחנו הרווחנו, תקבל 25% מעלות הניתוח. אז מה יצא פה? מצד אחד, הרוצאות שלנו לא גדלו, הבן אדם עשה באותו מקום שהוא רוצה את הניתוח, לא נדרש לחכות או משהו כזה, וגם קיבל לכיסו פיצוי כספי. אז זה רעיון איך לשתף. אז איך משתמשים בשני הביטוחים? הלכתם לרופא מומחה מתוך רשימת הרופאים של קופת החולים שלכם? עברתם טיפול או ניתוח בבית חולים פרטי? המשלים משלם לכם רק חלק מההוצאות? מסרו את הקבלה המקורית לקופת החולים, לביטוח המשלים שלכם, אבל לא לשכוח לדרוש ולקבל מהם בחזרה העתק של הקבלה ועליה חותמת המאשרת את גובה הסכום ששילמו לכם. את העתק הקבלה הזאת צרפו לטופס התביעה מביטוח הפניקס, והם ישלמו את הפרש ההוצאות שלכם עד לתקרה שמגיעה לכם. יש לפעול בצורה זו גם כאשר רוכשים אביזרים רפואיים, כמו מדרסים למשל. בכל שאלה וספק צלצלו למוקד הביטוח והם ידריכו אתכם. יש בצוות ועדת בריאות שיושבת על המדוכה ובודקת כל הזמן את הפוליסה. בודקת מה קורה בשוק, אנחנו שומרים על הפוליסה, זה בדיוק העניין. אנחנו כל פעם מבקשים את שיתוף הפעולה וזה, זה אך רק מטרה לשמר את הפוליסה הזאת.